שלום לכם, אנחנו בדיון נוסף. שנת הלימודים תשע"ז נפתחת וילדי ישראל ישובו לספסל הלימודים ולגנים. הוויכוח סביב חינוך ילדינו לא פסע גם בחופשת הקיץ, ושאלות כגון איכות ההוראה, אורך החופשות, תשלומי הורים, לימודי ליבה ועוד, לא פסקו מלהטריד את המחוקקים. האם יש מקום להתערבות של חברי הכנסת בנעשה בתוך כיתות הלימוד? האם יש מקום לפיקוח הדוק יותר על מוסדות הלימוד? בשאלות אלה נדון היום. איתנו באולפן יושב ראש ועדת החינוך, חבר הכנסת יעקב מרגי משס, דוקטור ליאת בן דוד, מנכלית קרן וולף, ועורך הדין הרן רייכמן מהקליניקה למשפט ומדיניות חינוך באוניברסיטת חיפה. שלום לכם רבותיי, גברתי, נפתח איתך חבר הכנסת מרגי. שאלה כללית, מה הבעיה הקשה היום של מערכת החינוך? המורכבות שלה. מערכת החינוך במדינת ישראל היא קשובה לצרכים לחברה הישראלית. זו מערכת מאוד מורכבת. היא מורכבת מכמה זרמים בתוך החינוך. היא משתדלת, ואנחנו שואפים כאזרחים לתת מענה לכל הילדים במדינת ישראל. ויש צרכים. היא מערכת גדולה, לא לחינם. זה המשרד הראשון בגודלו תקציבית. אחרי משרד החינוך, אפשר להגיד את זה לגבי משרד הביטחון, אמנם השנה ספציפית זה גדל, אבל זה משרד ענק, מורכב מאוד. אני אומר לך שבימים אלה אני הפכתי להיות כמו אומבוצמן של מערכת החינוך, ואתה לא יודע לאיזה רזולוציות אתה יורד ברמת הפרט. יש דברים, אם זה, הרי כשהילד הוא, יש לו מערכת חינוך בתוך הרשות המקומית והוא ילד נורמטיבי ועם יכולות וזה, אז הוא זורם, נבלע לתוך המערכת הקיימת. אבל גם על שם יש ביקורת שהמערכת היא לא מצוינת. זו השאלה הגדולה לגבי איך צריכה להיראות מערכת החינוך בשנת 2016, 2017, 2018 והלאה. זה נכון, זו סוגיה שאנחנו מדברים על. אבל אני מדבר לך כרגע בהווה, על הקיים. זו מערכת מאוד מורכבת. לא לחינם, אנחנו אומרים, תיקח מורה מלפני 100 שנה, תכניס אותו לכיתה היום, יכול להיות שהוא יסתדר. כך מנתח מלפני 100 שנה חדר ניתוח היום, לא הסתדר. זה אומר הרבה. אנחנו לא הסכלנו לקחת את מערכת החינוך של מדינת ישראל ולהתאים אותה באותו קצב שהטכנולוגיה התקדמה. שרמת הידע, צורת הקניית הידע במדינת ישראל השתנתה, בכל העולם השתנתה. אנחנו עדיין עם הלימוד הפרונטלי. לאחרונה מדברים על לימוד חווייתי, ללמידה משמעותית, שיטת הערכה במדינת ישראל. יד ימין לא, זה שוב, כי הם חיים את היום-יום ואת ההישרדות של מערכת. אני חושב שאם שר החינוך היה לוקח אותי כיועץ, הייתי אומר לו, תקשיב, תסמיך את המנכ"לית לקיים את השוטף, קח לך 3-4 חצי שנה עם צוות מומחים, תקים לך את מערכת החינוך החדשה. לא עוד רפורמה, לא עוד, כי אנחנו מתעסקים בעוד נדבך ועוד נדבך, עוד התאמה ועוד התאמה, ואני אומר זאת לא כביקורת, אני אומר לך, מניסיון שלי כיור ועדת חינוך בשנה האחרונה, מערכת החינוך קשובה. קשובה עד לרמת אותו ילד במקום הכי נידח עם הגן השפתי. יש חריקות כאן, אבל קשובה רוצה. אבל זה עדיין, אנחנו מתקדמים, מדביקים טלאי על טלאי, טלאי על טלאי, זה לא משהו. ולכן כשאתה שואל על שביעות רצון, ולאחרונה פורסמו סקרים, אתה רואה שהיום, אמנם הילדים של הנשאלים מגיעים לתוצאות טובות, אבל כולם עם תחושה שזה לא זה. אז נשארנו מאחור, דוקטור בן דוד, זאת הבעיה של המערכת? אני חייבת להגיד שאני מסכימה עם כל מילה שאמר חבר הכנסת מרגי. כן, אני חושבת שהבעיה המרכזית של המערכת היא הפער המאוד גדול בין הציפיות שלנו ממערכת החינוך, שזה בדיוק העניין הזה של האסטרטגיה, לאן מערכת החינוך שלנו רוצה להגיע, לבין המציאות היומיומית שהיא מאוד קשה ומורכבת, היא בהחלט לא מותאמת למאה ה-21, ולכל האפשרויות שהיא מציבה בפני הילדים שלנו והמבוגרים שלנו, והפער הזה הולך וגדל. לא לחינם אמר חבר הכנסת מרגי שמנתח שיגיע היום מלפני 100, בהנחה שהיו מנתחים לפני 100 שנה, רופא שהיה מגיע היום לבית חולים, לא מכיר לא את הסביבה, לא את המחלות, לא את התרופות, שום דבר, אף אחד מאיתנו לא ייתן לו לגעת בו. לעומת זאת מורה ייכנס לכיתה, אז יש קצת שינויים, אבל הוא יגיד את זה אני מכיר. קצב השינוי של הדבקת הפערים האלה הוא בעייתי
במערכת החינוך, ואני, הלוואי שאפשר היה לעשות בדיוק את מה שאתה מציע, כי מערכת החינוך הישראלית בעצם, בגדול, חלק מהמורכבות שלה היא כי אכן אין לה תוכנית אסטרטגית אחת סדורה, ברורה. אתה רואה את זה לאורך כבר 20-30 שנה שאני מעורבת במערכת, ברפורמות חדשות לבקרים. כל פעם יש מקצוע אחר שצריך, וכולם, שלא יהיה ספק, כולם עם כוונות מאוד מאוד טובות. הרפורמה שצריך עכשיו לעשות במתמטיקה ואנגלית, צריך אותה. אבל היא חד משמעית לא מספקת, ובוודאי לא תענה על הבעיה הבסיסית של לאן מערכת החינוך שלנו רוצה להגיע. איזה מין תלמידים אנחנו מכשירים? זה, אתה רואה את זה בשאלות של החינוך המקצועי? לאן הוא, מה מטרתו? מה זה הסללה? אנחנו מדברים היום על הסללה, מסלילים לקראת מה? איזה מקצועות יהיו לנו מחר? אנחנו לא יודעים. מתמטיקה ואנגלית במדינה שרוצה להמשיך להיות מדינה מערבית מודרנית, מתקדמת, מתפתחת, שילדיה, בוגריה, מסוגלים להתמודד עם כל מדינות ה-OECD ברמה הכלכלית, ברמה התרבותית, ברמת השפה המשותפת, בוודאי צריך אותם. מה עוד צריך? האם המערכת צריכה להתערב, כפי ששאלת, עד לנקודת הבורג שאתה תיארת, כדי לענות על מצוקות? ויכול להיות שבשוטף כן, בוודאי צריך. אבל ברמה אסטרטגית, לאן אנחנו רוצים להגיע? מה אנחנו רוצים להשיג? איזה מין בוגרים? עורך דין רייכמן, שלב השאלה זהה. אין לי ויכוח מה שנאמר. נקודת המבט שלי מוסיף משהו נוסף. כשמסתכלים על מערכת החינוך הישראלית, אני יודע דבר אחד. תגיד לי מי הם עוריך, תגיד לי כמה נכנס להם לחשבון הבנק בתחילת החודש, ואני אגיד לך איך הם מסיימו את מערכת החינוך. יש לנו חלומות וחוקים וחקיקה וציפיות, שמערכת החינוך היא תהיה זאת הקטליזטור לצמצום פערים במערכת החינוך. פוטנציאל יש לילד העני ולילד העשיר, אבל המערכת היא מערכת שמגדילה פערים, ובסוף הדרך הפערים בין חלקי החברה יותר גדלים. ככה אי אפשר לקדם סולים. מגדילה פערים כמעט, כי המורים טובים הולכים למקומות מסוימים, ומורים פחות טובים הולכים למקומות אחרים, או המשאבים שהמדינה נותנת למקומות, לפריפריה ולמרכז? גם וגם, אבל אני אתחיל למשהו אחר. זה מתחיל מכך שהמערכת היא לא אמיתית עם הסוגיה הזאת. יש חוק נורא ברור, מי שיקרא את החוק, ייפול מכוכב לכת, יקרא את החוק הישראלי, זה חוק שבה ברור שיש מערכת אוניברסלית, שוויונית, דואגת לכולם. בפרקטיקה, המערכת לא מאפשרת, מעודדת, מהתקצוב המדינה, הרשויות, מהאפשרות החוקית לגביית, לכאורה חוקית, לגביית השלומי הורים, ובעצם מה אנחנו מעודדים? היא רוצה את הפערים. היא מובילה לפערים. ואם אנחנו מסתכלים מה המדיניות האמיתית, היא רוצה להגדיל את הפערים. למה? זה מייצר שקל. אז אנחנו עוד מעט נדון בשאלה הזאת באמת של הפערים ושל הפערים בין הפריפריה למרכז. אני רוצה רק להראות לכם מה חושבים נבחרי הציבור, חברי הכנסת, שר החינוך, על הבעיות במערכת החינוך, בבקשה. אנחנו עכשיו נקצה את אחת מארבעה שעות האלה לשפה דבורה. פחות שייקספיר, פחות ספרותי, יותר מעשי. זה ש100% מילדי ישראל ידעו לדבר אנגלית, ידעו לכתוב אימייל באנגלית, יוכלו להתקבל לכל עבודה. בלי אנגלית ב100 שנים הקרובות אין לך סיכוי. אמר מיקי לוי, איזו איוולת, לא לומדים לוח הכפל, הוא אמר. אני רוצה לומר למיקי לוי שוב, שקר גס, לומדים במוסדות טור לא הכפל. 54% מהמורים בחטיבות הביניים ובתיכונים נתקלו באלימות מילולית שהופנתה כלפיהם, 8% נתקלו בפגיעה אישית ברכושם, 5% נתקלו באלימות פיזית מצד התלמידים. אני חושב שיש מקום בוועדת החינוך להוביל איזשהו דיון אמיתי, מהו החזון של משרד החינוך. כרגע, לצערי, אני עוד לא יכול להגיד שאני באמת רואה את החזון הזה כמשהו ברור. אנחנו מחנכים את הנשמות של ילדי ישראל. אין דבר יותר חשוב מזה. כן, חבר הכנסת מרגי, שר החינוך מאוד ברור, לפחות בשאיפה שלו. השאיפה שלו, פחות שייקספיר, יותר דברים שכלים לחיים, יותר אנגלית, יותר לכתוב, הוא מדבר על שילדי ישראל יביאו לכתוב מייל. חבל שהפתיחה לא פורמלית שהייתה בתרום השידור, לא הייתה מוקלטת, אמרנו את זה על השפה המדוברת כאן, על העברית. נכון, נכון, לכן כשאומרים תוכנית אסטרטגית למערכת החינוך, צריכים לדעת, להתאים, כשאומרים לך להתאים את מערכת החינוך לאתגרי המחר, זה לא קלישאה.
זה נכון, אנחנו מה בפיל... עוצר אתכם, מה עוצר אתכם להתערב במה שקורה בתוך בתי הספר? נבחרתם, אתם פה. אני אומר לך. תעשו את זה. למה, למה, למה כל כדי. פעם אנחנו מדברים על זה וזה לא קורה? בוא, מערכת החינוך, משרד החינוך, וטוב שכך, עכשיו אני אומר, טוב שכך. בקנאות, בקנאות הקפיד שנים רבות שסוגיית הפדגוגיה ותכני הלימוד לא יהיו בחוק. זה יהיה מקצועי, עצמאי, חופש, עצמאות פדגוגית, וטוב שאני צריך לשמור בקנאות. אני לא חושב שיש פה מקום לכנסת להיכנס לתכני הלימוד. חסר לנו התקשורת, כל השיח, חסר לנו שגם זה יהיה, ואנחנו נלך למקומות אחרים שלו, שאנחנו לא רוצים להיות שם. אבל כשרוצים עושים את זה, בספר האזרחות עשו את זה, לא? אז לכן זה נתקל בקשיים, לכן בית המשפט אומר את דבריו היום, לכן שר חינוך היום כבר לוקח אחורה רוורס, והספר יתוקן. אין קיצורי דרכים. בוא, אני אומר את זה, אסור שיהיה, וכשזה קורה, זו דרך קצרה שהיא ארוכה. אני... כן, תפקיד הכנסת לפקח, לדחוף, לדחוף. אכן, אני חושב, כן, שאחרי כשבעה עשורים, מדינת ישראל צריכה שתהיה לה תוכנית אסטרטגית של במערכת החינוך. צריך להסתכל קדימה. אנחנו לא מקנים מיומנויות למידה, כל הכבוד. אנחנו לא מקנים מיומנויות למחר. יש מקצועות שאנחנו מלמדים אותם, צורת נקרא לזה, הבחינה והערכה, צורת הערכה, היא לא נכונה למציאות, למה שהתלמיד הזה ילך ויעשה, לראיה, לראיה. כל סוגיית ההתאמה, אפילו לאקדמיה, כמה תיעוס כבר יש של קורסים, של התאמות, של מבחנים. אנחנו משקיעים 12 שנות לימוד בילד, הוא מבזבז חלק ארי מחייו הצעירים במערכת החינוך, הוא מגיע לאקדמיה שאיפת חייו, והנה הוא צריך להתאים. אבל כשאתם שומעים, אני שואל אותך גם, דוקטור בנדוויץ', שאתם שומעים שבאופקים וברעת, יש כמעט 2% או 0% בגרות 5 יחידות מתמטיקה. למה זה קורה? תראה, אני רוצה להכניס למשוואה את המורים, שבסופו של יום המורה נכנס לכיתה, סוגר את הדלת, והוא עם התלמידים, הוא זה שאחראי עליהם. יש לנו מורים נפלאים במדינת ישראל, יש לנו מחסור במורים שהולך וגדל בתחומי דעת מסוימים, אותה מתמטיקה ואנגלית, המחסור במורים, במיוחד באנגלית אגב, הולך וגדל. במדעים, שזה התחום שאני אמונה עליו, יש לנו כמות הולכת ויורדת בכימיה, בפיזיקה, פיזיקה. מורים טובים, גם בכימיה, יש לנו חסר אמיתי במורים. והנה מערכת החינוך, במקום למשל לעודד ולחזק את מה שאנחנו קוראים התיכון הווירטואלי, אותו מורה, המערכת יכולה כבר היום לעשות שני מהלכים מאוד חזקים, פשוטים, שיכולים לחזק את מעמד המורה. תראה, אנחנו כולנו באידיליה אומרים שבחברה מתוקנת, הטובים שבינינו יהיו מורים, והשאר יצטרכו להסתפק בפחות. בוא ניקח את המורים הטובים שבינינו, ויש כאלה, לא מעטים, ונשתמש באותם כלים טכנולוגיים שיש לנו, וניצור כיתות שלומדות בצורה וירטואלית, ברהט, באופקים. יש שם מחסור במורים. אחרי שעות הלימוד? לא, בתוך הלימוד. זה חלק מהלימוד. כל שיטת ההוראה, כשאתה מלמד וירטואלי, ואני מדברת מניסיון כי אני עושה את זה, כל שיטת ההוראה היא אחרת למורה ולתלמיד. גם שיטת הפיקוח שצריך להשתנות. לשיטתך, כיתה וו בבית ספר יסודי, בכל מקום, דרום, צפון, יכולה להיכנס לכיתה ללא מורה, ויהיה מורה בטלוויזיה. חטיבות ביניים ותיכונים בוודאי, והתפקיד של בית הספר היסודי ישתנה בהתאם. אתה יודע מה אתה מרוויח? אתה יודע מה זה לפתח לילדים שיטת הלימוד העצמי? אתה גם מרוויח את המורים הטובים ביותר לכולם. גברתי, אני ראיתי כיתות עכשיו בבתי ספר שהתחילו לבנות קירות שקופים. כן. את יודעת מה קורה שם? הבעיות של הקשב והריכוז הן לא פשוטות. אלה שאני ראיתי... כל דבר, כל ילד שעובר במסדרון בדרך השירותים מסיט את תשומת הלב של התלמידים. שיטת ההוראה משתנה. תראה, בעידן הטכנולוגי של המאה ה-21 ועידן הידע, גם המרכיב של הזמן, גם המרכיב של המרחב וגם המרכיב של התוכן השתנו. מערכת החינוך חייבת להתאים את עצמה לשלושת המרכיבים האלה. כשמורה יושב, המורה הטוב שיושב, במקום להתחיל לעבור מכיתה לכיתה פיזית, גיאוגרפית, הוא היום יכול לשבת מול המחשב ולתת את אותו שיעור לכמה כיתות בבת אחת. אפשר לעשות את זה. ההכשרה היא אחרת. צריך פה משמעת מאוד מאוד, מאוד מאוד, משמעת עצמית מאוד מאוד גבוהה של הילדים. צריך מבנה אחר של המערכת. רוזין רייכמן, תדבר רגע על הפערים באמת שקיימים בין הפריפריה לבין ה... למרכז, אתם דיברתם קודם על זה שהפערים רק גדלים. למה זה קרה לנו בשנים האחרונות? זה לא רק בין מרכז לפריפריה, יש פריפריה חברתית בתוך המרכז. בתוך, כמובן, שבתוך כמובן יש יישובים יותר חלשים, זה ברור.
פריפריה, בואו נעשה ככה, הפערים מתחילים מתקצוב המדינה. תקצוב המדינה נותן עדיפות מסוימת לחינוך הממלכתי דתי, לאחר כך, ויש שם דיפרנציאלות בין חזקים לחלשים, הוא פחות מקבל לחינוך הממלכתי, דיפרנציאלות עוד יותר נמוכה, ואז מגיע הערבים שמופלים באופן קיצוני לאורך שנים. בדרך אגב, אני לא מכוון את זה לשר החינוך הנוכחי, או לזה שלפניו. הוא ירש את המצב. וממשיך אותו, אבל זה המצב. ועל הדבר הזה מגיעות רשויות חזקות, שבתל אביב או ברעננה ייתנו 14,000 שקל, יוסיפו לתלמיד 15,000, בירושלים זה בסביבות 4,000, בכפר הרבה זה יהיה פחות מ-1,000 שקלים. ואז היום... ועוד לא דיברנו על החרדים. ואז היום, יש גושפנקה חוקית פה בבתי ספר, לייצר בתי ספר רק לחזקים, מופרטים, שבעצם יש קניית שירותים פרטיים בכסף, באופן בלתי חוקי, בעידוד משרד החינוך, באישור משרד החינוך, מוסיפים עוד 10,000 שקל, 12,000 שקל. ועכשיו, אם אתה מייצר ראים סרגרגטיביים של בעלי ממון, ומקומות של תלמידים שהם יודעים שהם מוחלשים, והמערכת לא מצפה מהם, כל מי שראה בית ספר שאליו מועברים הפחות מוצלחים. כולם יודעים שהם פחות מוצלחים. המורים שלהם, אז חלק מהמורים יודעים שהם לא צריכים להיכנס לכיתה, התלמידים, ההורים, אבל, אין ציפיות אז להצלחה. אז איך אתה מסביר את מודל בית ג'אן? שזה לא יישוב חזק, ועדיין ההצלחה שם, נתוני הבגרות לפחות, היא בלתי נתפסת. משוגע לדבר. יש משוגע לדבר. כן, אבל גם צריך להיות פה השקעה של יישוב חלש. לא בהכרח. יישוב לא חלש, יישוב לא חזק. ובואו לא נשכח מקומת ההנשרה ששכחנו להכניס למשוואה כשבדקנו את זה. אני יכול להגיד, על בית ג'אן, לא, אני אגיד ככה, כמעט בכל דיון חברתי-כלכלי, שיודעים לאן הוא הולך, תמיד יש את המקרה הקיצון. עכשיו, בית ג'אן מראה משהו אחר. הוא מראה שבסוף האנשים הכי חשובים במערכת זה המורים. וצריך לעודד את המורים ומנהלים החזקים ולתת להם הרבה חופש לתוכן להגיע למקומות המוחלשים ולהשקיע ואותם לתגמל. ותמיד מורים חזקים יכולים לתקופה קצרה בדרך כלל, לא ארוכה, כל פעם יש כוכב חדש ל3-4 שנים מהמוחלשים שפתאום עולה, ואז, אבל זה לא משנה את המגמה הכללית. וזה הסיפור הגדול, המגמה הכללית. רק מה שמראה לך בית ג'אן, שזה לא מדאורייתא, שמישהו בין להורים עניים, או שאפילו בכיתה ט' נחשב חוסר הצלחה ואין לו סיכוי לעבור, הוא לא יכול להצליח במערכת החינוך. אפשר לעשות את זה, אבל זה צריך להיות ברמה ארצית, ולא באמת כינוס של מספר הורים, מורים מנהלים, או השקעה דרך אגב, אני לא בדקתי כמה, אני חושב שיש, כמה קרנות פרטיות דווקא משקיעות בבית ג'אן, ועושות חלק מהפתרון שהמדינה לא נמצאת שם. אני רוצה לחבר את זה לתחילת הדיון. אנחנו בעצם מנסים לפתור בעיה חדשה עם כלים של עולם ישן. אנחנו, כשאנחנו רואים שיש בעיה של פערים ברמה גיאוגרפית, פריפריה שנמצאת גם, פריפריה חברתית נמצאת גם בתל אביב. אנחנו מנסים לפתור את זה על ידי תוספות של עוד מורים, אנחנו נכשיר עוד מורים במקום להשתמש בקיימים בדרכים אחרות. אנחנו לא מתמריצים, למשל, מספיק את המכללות להכשרת מורים, שאכן יהפכו את המקצוע הזה למקצוע יוקרתי. יש לנו בעיה קשה עם תדמית המקצוע. ומצד אחד כולנו באידיאולוגיה טוענים, כן, המורים צריכים להיות הכי טובים, לכולנו חשוב החינוך, זה דור העתיד שלנו. אנחנו מחנכים לערכים או לציונים? אבל, עוד לפני הערכים, אנחנו לא צריכים לחנך לערכים. המורה ברגע שהוא נכנס לכיתה, עוד לפני שהוא פתח את הפה, הוא כבר מהווה מודל לחיקוי. בלבוש שלו, בדרך שבה הוא נכנס, בטון הדיבור, האם הוא צעק. כשאני חזרתי משליחות בחול עם הבן הצעיר שלי, שלמד שם מכיתה א' עד כיתה ג', ביום הראשון של כיתה ד', כשהוא חזר הביתה, הוא בא הביתה ואמר לי, אמא, את יודעת? פה בישראל מותר לאחר. שאלתי אותו, למה? הוא אמר לי, כי המורה איחרה לכיתה. אז עוד לפני שהמורה בכלל פגשה אותו, הוא כבר קלט מסר מסוים. אבל אני רוצה לחזור לעניין הזה של המודל הזה של מורים, ומה אנחנו עושים איתם. הפער בציפיות. המורים שאנחנו רוצים להכשיר, יש להם תדמית מסוימת. וכמו שאמרתי, אנחנו כולנו רוצים את הטוב ביותר לילדים. בלי להניד אף באותה מידה במקביל,
תיכנסו בבקשה לרשתות החברתיות ותראו יוזמה של אנשים שראו שיש מצוקה של מורים בהיעדר מורים, ואז הם החליטו שהם יעזרו והם הקימו איזשהו אתר, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, ואמרו, אתה רוצה השלמת הכנסה על יד הבית? אתה לא צריך תעודת הוראה בשביל זה. פשוט אנחנו ניצור קשר בינך לבין הרשות שלך. בוא תהיה מורה מחליף כשיש איזושהי בעיה, אם יש לך זמן, בוא תיכנס. המצוקה של מורים היא ברורה, ואת יודעת מה? אז זאת לא מצוקה של מורים, זאת תדמית בעייתית של... לא, זאת תדמית בעייתית של המקצוע. כי מה אומרים? אתה יכול להיכנס גם בלי להיות מקצוען. אני רוצה שנייה, בזמן שנותר לנו לדבר רגע על המצוקות של ההורים. ויש שני דברים שמאוד מפריעים להורים. אחד זה תשלומי הורים, והדבר השני זה אורך החופשות. אז בואו נתעסק רגע בתשלומי הורים, ואני יודע לכם, תענה לי בקצרה. אתה יודע להגיד לי כמה אני אשלם על שני ילדים במערכת החינוך חובה השנה? אפילו צמרת משרד החינוך לא יודעת להגיד לא יכולה לומר לך, כי שוב, זה מורכב מכמה פקטורים, כמה פרמטרים. הראשון, אם יש בבית הספר שלך מה שנקרא תוכנית לימודים נוספת בראשי התיבות של התלן. עכשיו, תלן זה לא ערך מקודש. אבל מי קובע את המחיר? אז בוא, אני אומר, יש תקרות שזה יכול לנוע, ואני הולך לצל מחר, ועדה בראשותי קיימה 4 או 5 דיונים בשנה האחרונה רק על תשלומי הורים. ואין ספק שזה שטח אפור מבחינת משרד החינוך. רק לאחרונה הם עיבו והגדירו והקימו אגף לפיקוח ובקרה והשקיעו שם גם אכיפה, גם סוגיית האכיפה, כי הם הבינו שבתי ספר הפכו את זה, חלק מבתי ספר. דרך אגב, הוא הזכיר את התקצוב העודף מעל 100% את החינוך הממלכתי דתי. אתה יודע שלמרות שהם מתוקצבים בעודף, ההורים מקרב החינוך הממלכתי דתי פונים אלינו על העושק שנעשה בתוך בתי הספר. בנוסף, סכומי עתק, הם מוצאים לעצמם כל מיני תוכניות כאלה ואחרות. אין פיקוח, אין בקרה. מצאנו באחת הביקורות גם שקודם דיבר ידידי על הפרטה. אני באתי, מצאתי מציאות שרשויות מקומיות מפריטות בשקט ובהסכמה ובעידוד משרד החינוך את החינוך העל יסודי לרשתות עצמאיות. אז הנושא הזה באמת... אני לא רוצה לפרט, רשת עמיד ורשתית, ויש עוד מעקיב, מרכז יעוד מעקיב. מסתבר שהורים משלמים, לא רק על התוכניות בתוך בית הספר, יש גם צינור עקיב. אז חברת מרגי, הנושא הזה אני מבין שהוא בטיפול, תן לנו איזה בשורה לגבי החופשות, יש איזו מחשבה אולי לעשות איזה שינוי? הקיץ היה קשה, אתה יודע. אני אומר לך, לרוב ההורים. קודם כל כך עמדתי שנאמרה בדיונים לאורך, אין הצדקה שילד בחטיבה, ביסודי ובחטיבות הביניים יהיו כ-60 יום חופשה בבית, מרוכזת בבת אחת. אין הצדקה שתלמידי העל יסודי יהיו 70 יום בבית. מעל, ולא נדבר כיתות י' ב' שכבר כמעט מחודש מרץ כבר לא לומדים כל החגיגות האלה. כן. כולנו יודעים בדיוק הפחת, שעות הפחת שיש לנו במערכת החינוך. עכשיו, אני בא לא אומר, אני מרגיע את ארגוני המורים, הם אגרסיביים למעמדם של ההורים, של המורים, וזה טוב, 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 טוב. אין סיבה, אין הצדקה אפילו שיבוא המומחה ואומר לי מה הצדקה לרכז מסה כזו גדולה של חופשה בבת אחת שזה רק הורס את כל מה שאנחנו משקיעים בילדים. אפשר לחלק, אני אומר, אפשר להתאים את מערכת את החופשות במדינת ישראל לתקופות, לפזר אותם, להפיק מהם את התועלת הנדרשת. אני קודם ברורה, אני רוצה, בזמן שנותר לי לדבר איתכם על נושא של באמת ההליכה לבתי ספר פרטיים, על התהליך הזה של הורים שמחפשים פתרונות אלטרנטיביים, נקרא לזה, של מצוינות. זאת המגמה, זה מה שיקרה פה? האוכלוסייה החזקה באמת תלך למקומות פרטיים? המגמה היא קצת שונה. המגמה היא הפרטה בתוך המערכת, יותר דומה לשרפ במערכת הבריאות. מה שקורה בשנים האחרונות, בעידוד משרד החינוך, בהובלת משרד החינוך, לקחו מה שנחשב פעם בית ספר פרטי. פעם היה ויכוח האם התקצוב של 65% 75% לבית ספר פרטי או מוכר שלא רשמי, כפי שנקרא, הוא גבוה מדי לטעמי. כן, אבל זה ויכוח. משרד החינוך מה עשה בשנים האחרונות? קלט את כל בתי הספר הפרטיים לתוך המערכת, ובעצם אמר, לקח את כל המערכת הציבורית, חלק גדול מנה, בבעלות פרטית או בהנהלה פרטית או ברכישת שירותים פרטיים. ואז בעצם על הגב הציבורי, על התשתית הציבורית, הורים חזקים יכולים ליצור להם בתי ספר פרטיים
שמדירים אוכלוסיות אחרות בתוך הדבר. זה הסיפור המסוכן של הפרטה. אם היו עושים פה באמת בתי ספר ציבוריים חזקים, ומולם רואים, כמו בשאר מקומות העולם, לכו, רוצים בתי ספר פרטיים? נפלא. אנחנו לא קשורים לזה. תשלמו כמה שאתם רוצים. דרך אגב, לא יהיו פה כמעט בתי ספר פרטיים. אולי אחד, אולי שניים. אין מי שיכול לשלם. אין הרבה הורים שיכולים לשלם 35,000 שקלים. שוב, אני חייב להתערב בקטע הזה. החוק לא מאפשר להם זאת. זה קיים. אני לא סותר את הדברים שלך. לצערי הרב, ההורים והרשויות המקומיות שהם רשות החינוך, אנחנו שוכחים את הצלע הזו שנקראת רשות מקומית, שהיא רשות חינוך. היא שר החינוך. יש לה את כל המנדט בשר החינוך. מוסד, פרט למוסד פטור, אין מוסד שמקבל, כל בעלות שמקבל את סמל מוסד במדינת ישראל כמוסד חינוך, לא יכול להפלות או לעשות את הסלקציה הזו. אנחנו מרשים זאת, ההורים לא עומדים על זכויותיהם, צריך להתעקש וללכת לרשות המקומית ולדרוש שיבוץ לאותה בית הספר, שבית הספר יראה למשרד החינוך והמגרש יהיה במגרש. כשיש וקום? נכנסים לשם, נכון. וזה מה שקרה פה, וזה בדיוק נובע מזה שאין אסטרטגיה אחת יחידה. אני כשהפכתי שלא ברצוני לאומבוצמן של מערכת החינוך בשנה האחרונה, אני מסביר זאת להורים ואני אומרתי, תקשו, לך לאגף החינוך בעירייה שלך, אני מוכן להיות על הקו, תבקש שיבוץ לאותו בית, שיסרב לך, שיאמר לך שהוא לא מוכן לשבץ אותך. במקום שבו... ההורים צריכים לדעת, במקום... מוסד שהוא מוכר על ידי המדינה, לא עומדת לו הזכות, במקום שבו גובים 10,000 שקל מתלמיד, הילד העני, הילד העני הרשמי, הילד העני אפילו לא ינסה ללכת לשם, הוא לא ישאל שום דבר. לכן אנחנו נלחמים בכך, ואני חושב שצריך לעשות הכל, אבל כך בחשבון שישנם קבוצת לחץ לא קטנה של הורים, שאומרתי עם כל הכבוד, אל תפריע לי. אני כן רוצה לשלם, וכן רוצה להשקיע בילדים שלי, לכן שר החינוך כאן יצטרך לקבל החלטה. צריך לקבל החלטה. אגב, יש גם את השאלה של... הוא באומץ. גם התחילו תופעות של לימוד פרטי, זאת אומרת, בבית, נכון? להשאיר את הילדים בבית וללמד אותם... זה ניתן, אישור כזה ניתן, אישור כזה ניתן במידה או במשורה, ורק במקרים... גם זאת תופעה. ורק במקרים מיוחדים כשאין ברירה. אז אני רוצה לשאול אותך באמת, דוקטור בן דוד, לקראת סיום, לאן מערכת החינוך הולכת? או, אין נביא בעירו, נכון? תנסי. האמת היא שאני קצת קיצונית בעניין הזה. אני חושבת שמערכת החינוך בנויה כפי שהיא לא מתאימה לנו יותר. ואני חושבת שאחד הדברים המרכזיים שאנחנו צריכים לעשות, זה באמת לעשות את ההקבלה הזאת שנאמרה פה כבר קודם, לתת לה כרגע להתנהל, ובמקביל לשבת ולחשוב בצורה רצינית ומעמיקה, לאן אנחנו רוצים, איך אנחנו רוצים שהיא תהיה בנויה כך שהיא תתאים, לא למחר, להיום. היא כבר לא מתאימה להיום. מערכת חינוך שעדיין פועלת לפי מודלים שהתאימו לעידן של המהפכה התעשייתית, אולי גם להקמת המדינה, בוודאי ובוודאי לא לעידן מהפכת הידע, אנחנו נשלם על זה מחיר יקר. אם כל מה שנעשה, זה מה שאנחנו עדיין עושים, זה לשים טלאים על המערכת. קצת פה לתקן, קצת שם לתקן, בסופו של דבר התפרים האלה ייפרמו. אנחנו חייבים לשבת ולחשוב היטב איזה מין מדינה אנחנו רוצים, איזה מין בוגרים אנחנו רוצים, ובהתאם לבנות את מערכת החינוך. משפט סיכום שלך. תראה, בכיוון שאני עוסק בערכת דין לשינוי חברתי, ומייצא כל היום מורים כדי להילחם על אותו שוויון ועל מערכת חינוך איכותית לכולם, אז יש בי שמץ אופטימיות. יש ראיות שאומרות שאפשר להיות פסימי, אבל בוא נהיה אופטימיים שביחד עם הקולות ששמענו פה יהיה יותר טוב. משפט סיכום שלך, חבר הכנסת מרגי. אני מצרף לדברים שאמרה דוקטור בן דוד, נכון. וזה הדברים שאמרתי בתחילה. המערכת איך שהיא קיימת היום. צריכים לאפשר לה להתקיים במקביל, לא עוד רפורמה. לא עוד איזה טלאי. אלא תוכנית חדשה, ראי ארגון חדש של מערכת החינוך שתתאים את עצמה לאתגרי המחר. אז עם טיפת האופטימיות הזאת אנחנו מסכמים את הדיון. תודה רבה לכם שהגעתם לכאן. תודה רבה לעורך-דין רייכמן, דוקטור בן דוד, חבר הכנסת מרגי. תודה רבה לכם שצפיתם בנו. אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא. שלום ולהתראות.